שלום רב, שמי דוקטור ניר חורש, כירורג מהמרכז הרפואי שיבה תל השומר, והיום אני אסביר בקצרה על ניתוח לכריתת סינוס פילונידלי. ההתוויות לניתוח, הגישות הניתוחיות ומסגרת האשפוז סביב הניתוח. מחלת סינוס פילונידלי היא זיהום שמתפתח בעיקר באזור השסע בין העקוזים, אך היא יכולה להופיע גם במקומות אחרים בגוף, כמו בטבור ובין האצבעות. ההתוויות לניתוח כוללות בעיקר כאבים וחוסר נכות שנגרמים למטופל כתוצאה מהמחלה הפילונידלית. התוויה הנוספת לניתוח לכריתת סינוס פילונידלי היא זיהומים חוזרים באזור. במידה וציסטה פילונידלית מתגלית באקראי בבדיקה גופנית ואינה גורמת לאי נוחות אצל המטופל, ניתן להימנע מניתוח. מחלת סינוס פילונידלי נפוצה בעיקר בקרב גברים צעירים עם סיעור רב באזור שבין העכוזים. לסערות תפקיד מרכזי בהיפתחות מחלה זו והיא כמעט ואינה מתרחשת במקומות בגוף שאין בהם שיער. המחלה ידועה בציבור הרחב כשערה הפוכה כך האמת היא שלא מדובר בגדילה אבנורמלית של שערות, אלא בהצטברות של שברי שערות ולכנוך נוסף שגורמים לזיהום בבסיס שורש השערות באזורים בהם מתפתחת המחלה. לא תמיד מה שאנחנו רואים על פני האור מעיד על מורכבות המחלה מתחת לאור. הטיפול במחלת סינוס פילונידלי משתנה בהתאם להתייצגות המטופל. כשההתייצגות היא חריפה, מדובר לרוב באבצס שזקוק לניקוז כירורגי. הניקוז מבוצע תחת הרדמה מקומית או כללית, ומטרתו לפתור את הזיהום החריף. לעומת זאת, כשההתייצגות כרונית עם סינוס שמפריש או עם כאבים כרוניים, הטיפול הכירורגי כולל כריתה במטרה להסיר את האזור המודלק כולו. כריתה של סינוס פילוני דלי יכולה להתבצע תחת הרדמה מקומית, אזורית או כללית, לפי בחירת המנתח ו/או המרדים והמטופל. במהלך הניתוח המטופל שוכב על בטנו. ישנן שיטות שונות לביצוע כריתה של הסינוס הפילוני דלי, אך בכולן המטרה היא הסרה מלאה של האזור המודלק, כשההבדל בין השיטות הכירורגיות השונות מתבטא בעיקר באי מבוצעת סגירה של האור מעל האזור שנכרת ובאיזו שיטה מבוצעת סגירה זו. כמעט תמיד מדובר בפרוצדורה שאינה מצריכה אשפוז לאחריה, אך יש לקחת בחשבון שזמן ההחלמה הוא ארוך יחסית, הוא נע בין שבועיים לחודש וחצי, בהתאם להיקף הכריתה שמבוצעת. לאחר הניתוח המטופל יקבל מרשם למשככי כאבים לאור כאבים שצפויים בימים הראשונים לאחר הניתוח. במידה ולא קיבלתם מרשם שכזה, עליכם לבקש זאת מהרופא המנתח. סרטון זה אינו בא להחליף את ההסבר המפורט שעליכם לקבל מהמנתחים שלכם. במידה וישנם פרטים נוספים שברצונכם לדעת, אנא תנו לצוות שמטפל בכם. אנו מאחלים לכם ניתוח מוצלח ורפואה שלמה. תודה רבה ובהצלחה.